בספר סדר העבודה לרבנו יונה מדעות כ"ח כוח, וכאן ראינו שהרב כותב שהאדם צריך בכל לבבך בשני יצריך, ביצר טוב וביצר רע. זאת אומרת שאני צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא גם עם יצר הרע, ולא גם אלא במיוחד. הסוד הגדול הוא לקחת את הכוח ממנו, מה שנקרא להוציא מהחשמל את הפלוס, לקחת ממנו ושבית השוויון, שעיקר הכוח של האדם לעבוד את הקדוש ברוך הוא זה דווקא ביצר הרע, שהיצר הרע הוא זה שמלהיט את האדם. כל ההתלהטות של האדם בתחילה כמובן היא באה כתוצאה מיצר הרע, שהוא מלהיט את האדם. כמו שהאדם להוט לעשות כל מיני תענוגיה ותאוות העולם הזה, כך הוא לוקח את זה לצד הקדושה, וזה למעשה הכוח הגדול ביותר שאדם יכול להוציא בעולם הזה. כל אדם שתראה אותו למטה למטה, נמוך, רשע גדול, דעו לכם שבו כוחות גדולים להיות צדיק הכי גדול. כל אדם שתראה אותו צדיק מאוד גדול, דעו לך שיש בו כוחות להיות, היה בו כוחות להיות רשע גדול מאוד. רק זה לקח את אותו כוח למעלה, וזה ירד איתו למטה. כמו שאמרו חז"ל, עם ישראל נמשלו לכוכבים, ונמשלו לעפר הארץ. הגמרא במגילה, אם העולים עולים עד לרקיע, אם יורדים יורדים עד לעפר. יהודי צריך לדעת, יש לך כוח גדול, השאלה לאן תפנה אותו. אתה יכול להפנות את הכוח הזה לטוב, ואתה יכול להפנות אותו לצד השני. מה אתה תחליט, זה מה יהיה. זכה העזר, לא זכה כנגדו. אמנם זה נאמר על אישה, אבל אפשר להלביש את זה גם על יצר הרע. כי הגמרא אומרת, יצר אישה, יצר אישה בקטן, לעולם תהיה שמאל דוחה וימין מקרבת. זאת אומרת שיכול להיות העזר, אותו מנוע העזר, אותו מנוע מטורף הזה שהוא דוחף את האדם לרע, אפשר לקחת אותו לדחוף לכיוון הטוב, וזה לא זכה חס ושלום, אז זה בא כנגדו. אז אנחנו צריכים לדעת שלמעשה יש לנו עבודה גדולה בעולם הזה, לנסות להגביר את הטוב על הרע, להוציא בלעו מתוך פיו, לקחת את אותו יצר הרע ולהשתמש בו לטוב, כמו שהסברנו בשבוע שעבר, כובש את יצרו, הופך אותו ממתוק, הופך אותו לטעם אחר לגמרי, זה כמו כובש כבשים, עושה אותו חמוץ, טעם אחר, ובזה הוא נשאר, זהו, גמרנו. וזה באמת, תראו בפרשיות האחרונות שקראנו, פרשיות השבוע, תראו, קראנו את כל העניין של המשכן. מה זה משכן? ממה בונים משכן? ממה בונים משכן? מדברים רוחניים? לא. הכל נעשה מדברים גשמיים ביותר, בעלי חיים, בהמות, אורות אלים מאוד דמים, אורות יחשים, מצומח, מחי, מדומם. לוקחים את כל הדברים הנמוכים ומעלים אותם למעלה. שאמרנו, אדם לוקח בהמה, פרה, אורות של כל בעלי החיים הכשרים, תיאורים לעשות מהם ספר תורה, תפילין ומזוזות. אורות בעלי חיים תמאים אסורים, שנאמר, מן המותר בפיך. כן? שנאמר, למען תהיה תורת השם בפיך, מן המותר בפיך, מה שמותר לך. דגים, אסור לעשות מהאור שלהם, לעשות מהאור שלהם, אפילו שיהיה דג טהור, אסור לעשות מזה ספרי תורה, כי האור שלהם מסריח. אבל בעלי חיים טהורים, כשרים לעשות מהם ספר תורה, תפילין ומזוזות. אפילו בטרפות והנבלות שלהם. קצם עובדה שהמין טהור. אבל לא יכול לקחת עכשיו אור של פיל או גמל, לעשות ממנו ספר תורה, זה לא אפשר. אבל בכל זאת, תראו, אני לוקח אור של פרה, אור של כבש, ואני עושה מזה ספר תורה, אני עושה מזה תפילין. מה זה זה? זה בהמה. ואתה לוקח את המנשק את זה, וזה קודש, וחס ושלום, אוי ואבוי, בר מינן אם נפל על הרצפה, תפילין או כל שכן בר מינן ספר תורה. מה שקורה שם, אוי ואבוי. מה זה? זה אור של בהמה. כן, אבל לקחתי והעליתי אותו. הפכתי אותו לגבוה יותר. אני לוקח את העץ הרע והופך אותו לטוב. אני לוקח את הרע, את הדבר הנמוך ומעלה אותו למעלה. זו הגדולה. זה היופי בתורה שלנו. איך מעבדים את הספר תורה,
את האורות של ספר תורה, תפילים וזוזות, מאבדים אותו בצואת כלבים. מה? תגיד לי, אתה רציני? למה זכו כלבים ומאבדים בצואתם אורות לספר תורה, תפילים וזוזות, לפי שכלבים זכו וחרצו לשונה במצרים? אז ניתן לנו העניין הזה, ניתן להם המעלה הזאת שעבדו בקצועתם, ספר תורה, תפילים וזוזות. זה נשמע זוי, אה? אבל הכוח הגדול של התורה שלנו, אתם יודעים מה זה? להחרוץ את הלשון, לסגור את הפה. אחד הכוחות הכי גדולים בעולם שאדם צריך לדעת לסתום את הפה. וואו, כמה זה קשה. וואו, כמה זה קשה. לסתום את הפה בשתי עניינים. באיזה עניינים? הרמב״ם אומר, שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. מה זה פיו ולשונו? מה זה פיו ולשונו? פיו עם מאכלות אסורות ולשונו מדיבורים אסורים. כמה קשה לסגור את הפה כשיש אוכל טעים לידך ו... כשר, כן, אבל... איך אמר מישהו? כבוד הרב. נכון? יש הרבה טעמים להגיד שחזיר זה אסור, אבל הדם של החזיר עולה על הכל. אמר לו, אתה צודק. אני לא יכול. אז צריך כוח. כמה קשה שעומד לך לשון מילה, ואתה רוצה להוציא אותה, לשחרר אותה על בן אדם, כמה כוח צריך אז, וואו. וואו, כזה תעצומות נפש. מישהו שירגיז אותך, מישהו... אתה רוצה עכשיו לצאת עליו, אומרים ברחוב על 200, ולהראות לו בדיוק מאיפה אמא שלו הגיע, ומאיפה אבא שלו הגיע, ומי המשפחה שלו, ומה הוא, ומה ביתו, ומה אשתו. אתם מבינים? ככה זה הולך. אבל... מה לימדו אותנו חז"ל? מה לימדו אותנו חז"ל? לימדו אותנו חז"ל, תדע לך, נעלבים ואינם עולבים. נעלבים ואינם עולבים. הוא לא מעליב בחזרה. שומעים חרפתם ואינם משיבים. לא מדובר פה שאין לו מה להשיב. אם אין לו מה להשיב, מה הגדולה? יש לו באמתחתו צרור של פוטין. הוא יכול לפרק לו את הצורה. אבל, שמירה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי. לא מדבר. לא מדבר. אני הילבים ואינם עולבים, שומעים חרפתם ואינם ישיבים, עושים באהבה ושמחים בייסורים. מה? שמחים בייסורים? עליהם הכתוב אומר, ואוהביו כצאת השמש בגבורתו. תראו מה מעלה של בן אדם, יכול לנסוק ממה? ממישהו שביזה אותו, שהקנית אותו, שפגע בו, שירד עליו, שאמר לו, שתוק. שתוק, אומר רבנו הארי, אדם היה יודע מה המעלה שכשמבזים אותו, היה הולך בשוק בשלם לאנשים כסף שיבזו אותו. כך אומר הארי, שזה כפרת הבנות כזו גדולה שאין דוגמתה בעולם. הרי, מה היית מעדיף? הרי צריך לכפר על העוונות. מה היית מעדיף? חס ושלום תאונה, להיות נכה, להיות עם כדורים, להיות בבית חולים, להפסיד הרמות של כספים, להיות בעל חוב, לקבל כנסות, להיות מוטרד ממשטרה ומכל מיני... בתי משפט שאתה חייב כספים, או שהוא יבוא יבזה אותך ובזה זה ייגמר. מה? שתוק, שתוק, שמירה לפי מחסום בעוד רשע לנגדי, תלמד לסתום. רבותיי, אחד המתנות הגדולות, הגמרא אומרת, המשנה באבות אומרת, שמעון בנו אומר, כל ימי גודלתי בין החכמים ולא מצאתי טוב לגוף אלא שתיקה. מה אומר פה זה שתיקה? והוא אומר טוב לגוף. תגיד טוב לנשמה, מה זה קשור לגוף? כי שומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו, הגוף סובל. כשאדם מדבר, הוא לוקה בגופו, נכון? חושד בקשרים לוקה בגופו, וגם מי שמספר לשון הרמה לוקה בגופו, מקבל צרעת. שתוק. לא מצאתי טוב לגוף אלא שתיקה. מילה בסלע, משתוקה בטרן. אומרת הגמרא, מילה עולה סלע, שתיקה עולה שניים. שתוק. הגמרא מספרת. הגמרא מספרת, ואומרת הגמרא ש... שמתון מתון, שאדם יודע להיות מתון, זה דבר גדול. הרי מה גורם לנו? הרי אם אדם יעצור צריך לדעת איך זה עובד. יש לנו שני מוחות, מוח גדול והמוח הקטן. על העשן באפו. אדם כועס, נקרא חרון אף. למה? כי המוח הקטן יושב ככה ליד האף, איך שהאדם מקבל את ההבזק, המוח הקטן קיבל תדר, אתה שם את עצמנו רוצה להגיב. שימו לב.
אומרים חזל, אם תספור עד 5, 1, 2, 3, 4, 5, שים לב, התגובה שלך נהיית אחרת לגמרי. כבר עבר מהמוח הקטן, עבר המוח הגדול שם המרחב, ושם אתה כבר שולט. אבל יש לנו 5 שניות לנצח. אנחנו לא יכולים לחכות את 5 שניות האלה. יוצא לו קצף מהאף, מהאוזניים. רגע, משוגע, רגע. אתה חולה נפש. אתה מדרוג, אתה צריך כדורים. תרגע, לא יכול. ראיתם, תלמדו מהחשברוש. כמו שהוא היה מטומטם, החשברוש, האחברוש הזה, כמו שהוא היה מטומטם, והמלך קם בחמתו אל גינת הביטן. למה? הלך לנשום אוויר. למה לא הגיב מיד? תן לאמן בוקס. החשברוש יודע שכועסים הולכים לנשום אוויר. ואתה לא יודע. אפילו האחברוש הזה, שכולם פחדו מן אף אכפך, הוא הבין, כועסים יוצאים החוצה. אם המן לא היה מציע לו להרוג את ושתי, בכעס שלו הוא לא היה הורג אותה. הוא לא היה הורג אותה. אבל היה לו יועץ מטומטם. אבל זה הכל על טובתנו, זה הכל השתבח שמו, לעד הוא עילת אילון, סיבת הסיבות, ומכין את הקרקע, לפני שהוא מוצא לנו מכה, הוא כבר מקדים רפואה למכה. אבל כל אחד צריך לדעת. ללמוד לשלוט על עצמנו, זו העבודה הכי קשה בעולם. רבותיי, לשלוט כמו פוטין על רוסיה ולעשות דאווין על העולם זה קל. לשלוט על כל העולם זה קל. לשלוט על עצמך, הכי קשה. זה המלך. המלך האמיתי ראשי תיבות מוח, לב, כבד. שליטה מותכנתת שלך, זה מלכות. מן מלכי רבנן, מי הם המלכים? תלמידי חכמים. מה זה תלמיד חכם? אפילו שהוא חכם, הוא יודע שהוא תלמיד. אז תמיד, כשהוא שומע ממישהו משהו, הוא לא ישר מגיב. מה הוא אומר? מקום למדי השכלתי, לך תדע מה הוא הולך להגיד. בוא נשתוק ונקשיב עד הסוף. גם בזה אנשים לא יודעים לשתוק. מישהו אומר לך חידוש, איך שהוא מתחיל? אני מכיר את זה. למה? תקשיב עד הסוף. לפעמים אתה מכיר את החידוש, פתאום פן אחד, בסוף החידוש יש איזה משהו שלא שמעת, אתה לא תשמע את זה יותר בחיים שלך. למה? כי אתה ביטלת אותו, עצרת אותו. רבי אליעזר פאפו, כמדומני שהוא מביא את זה בספרו פלא יועץ, הוא אומר שאדם ששומע מחבר שלו דבר תורה ועוצר אותו באמצע, עובר על איסור דאורייתא. והיו הדברים האלה, השם אנחנו צריכים היום על לבביך היום, בכל יום יהיו ביניך כחדשים. למה אמרת לא שמעתי את זה? הרי צריך להיות ביניך כמו חדש. איזה יופי! יא! אבל אתה מכיר את זה? לא, לא, לא. וואו! מה אתה... תגידו לי רבותיי, אתם מכירים איך נראה 100 דולר? ראיתם? כמה פעמים ראיתם בחיים? בכל מה שאתה רואה 100 דולר מחדש, אתה מחייך. איזה חמוד. אם אתה רואה 1,000 דולר, בכלל, החיוך מגיע לאוזן, זז עליך, תנוך. מה קרה? זה דולר. בין עוד דשא ירביצני, דרך שראשי תיבות דשא, דולרים של אמריקה. ודשא זה ירוק, גם זה ירוק. אז זה עושה שמח בלב. ולמה בתורה אתה לא שמח ככה? אתה יודע שיש לך 10,000 דולר במגירה, וכל פעם שאתה סופר אותם, אתה עושה ככה. אתה בחשיבך לעד. כן ירבה וכן יפרוץ. פול מצידך אלף, ורבבה ממיניך. אתה בח... למה? כי אתה אוהב כסף. אם תבקשנה ככסף וכמטמונים תחפשנה, אז תבין יראת השם. כשאתה תבקש את התורה כמו הכסף, אתה תהיה מאושר. אנחנו צריכים להבין, רבותיי, שאחד הדברים הכי מטורפים שלנו זה התגובה המהירה. התגובה המהירה זה מוות. פזיזות, מוות. אנשים שלא יודעים לעצור לפני פעול, לפני התגובה, סכנת נפשות. סכנת נפשות. אם אתה מגיב באותו רגע, אנשים מגיבים לבן שלהם באותו שנייה. הבן עשה משהו, מיד הוא מגיב, מיד הוא צועק, מיד הוא כועס, טטטטטטט. קודם כל איבדת את החינוך. זה אחד. שניים, אתה לא מחנך. אתה סתם מוציא עצבים. כאילו, בסדר, חיפשת איך להוציא את העצבים שלך. ילד עשה טעות, תסתכל עליו, וזהו. תדע מתי תגיב לו? מחר. אז אתה עשה את זה בשיא שיקול הדעת. עכשיו אתה עושה את זה להוציא עצבים. אתה לא מחנך, אלא אתה בדיוק ההפך. עכשיו אתה הבן אדם שהורס את החינוך של הבן שלו. שהוא מבין, אבא זה בן אדם שלא שולט על עצמו. אמא זה בן אדם שלא שולט על עצמה. מה היית מבין? אבא איבד את העשתונות, אבא לא שולט. אבא איבד את הסוס, הסוס ברח לאבא. אין לו סוס. הסוס רוכב עליו, לא הוא רוכב על הסוס. ברוך אתה אדוני.
תגובה מהירה מולידה בעולם סכנות, מולידה רצח, מולידה... כל הדברים הרעים קורים בתגובות מהירות. דעו לכם רבותיי, אם אנשים היו חושבים, כל העולם נראה אחרת. ולחשוב זה לא אחרי שקרה. כולנו חושבים אחרי שקרה. איזה מטומטם אני? למה אתה מטומטם? כי פחז כמיים, היית פזיז. אם היית עוצר לפני כן, והיית חושב, אז הכל היה נראה אחרת עכשיו. רשעים מלאים חרטות. למה? כי תמיד הוא קודם כל פועל, ואחרי זה הוא מתחרט. למה? תחשוב, סוף מעשה, במחשבה תחילה. לפני שאתה חושב, פועל, תחשוב. לעשות או לא לעשות, כדאי או לא כדאי, או שמא נתייעץ. היה פעם איזה רב אחד. הוא... היה לו בגדים מיוחדים בבית שהיה תולה אותם בארון. חליפה. וכל פעם שאלו אותו, מה זה החליפה הזאת? אתה לא משתפה. אמר להם, זה חליפת כעס. חליפת קראטה שמענו, קונג פו, חליפת כעס. מה זה? אמר להם, אני קיבלתי על עצמי שאם אני רוצה לכעוס, קבלה עם נדר. שאם אני רוצה לכעוס, אני חייב ללבוש את החליפה לפני זה, ואחרי זה אני אכעס. אומר, תמיד אני הולך, אני מגיע עד החדר, אני אומר, אין כוח ללבוש את החליפה. אני לא כועס. זה חוכמה. היה עוד אחד, היה פעם אחת הוא בא לכעוס, אז רואים אותו הולך לספרייה ופותח ספרים, אומר לו מה זה? אמר לו, זו שאלה גדולה בהלכה, אם מותר לי לכעוס, אני צריך לבדוק בהלכה אם אני מותר לי לכעוס עכשיו או לא, ואז אני בודק. עד שהוא יבדוק, הוא כבר לא יכעס יותר. התגובה המהירה, הכעס רבותיי הוא שבריר שנייה, אם לא שלטת בניצוץ הזה, זה הופך לבעירה. זה הופך לבעירה. ולכן לפני התגלה הריב, נטוש. זאת אומרת, ורח. יש אנשים לא יודעים באמת לשלוט. יש לך שיטה. ורח למרפסת. כמו אחשוורוש. תחשוב שאתה אח בראש. נלך לבר כזה. תנשום, קח שחטו, תרביץ לעצמך. זה מה שאתה רוצה. רגע. אחרי זה תחשוב, תנסה לפעול בשכל. רבותיי, ותדעו לכם, כמה שאדם יותר יבין שהכעס הוא רע, אוכר שאירו אכזר, כמה שאדם יבין שהכעס הורס לו את הבריאות גם, וגם את הבריאות הרוחנית וגם הגשמית גם יחד, וכמה שהוא יתפלל לשם שיציל אותו מהדבר הנורא הזה, רבותיי, בלי תפילה כלום לא הולך. כלום, כלום. אפילו לדפוק מסמר בקיר אי אפשר בלי תפילה. בנו של עולם, היה אדמור אחד, אמר בנו של עולם, תלמידים מסתכלים, אומרים לרבנו, מה יש שבו, זה ברכה על דפיקת מסמר בקיר שאנחנו לא יודעים, זה לשם יחוד. אני אומר, אני תתפלל לשם, שאני אצליח, תפוק את המסמר. מה הפירוש, מה צריך תפילה, תתפוק. זה בהבנה הפשוטה שלכם, אבל צריך סייעתא דשמיא, אולי אל תעצר, אולי פתאום תפוק על האצבע שלי. הרגשתם פעם את הפטיש בציפורן של האגודל, איזה כיף זה? פתאום אתה רואה הכל שחור. פתאום אתה רואה את הכל שחור. מה? למה לא ביקשת? תרים עיניים למעלה. אלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו, אני לא יכול, זה בפרט בקטעים האלה של כעס. כי האדם פה פתאום מאבד את השפיות שלו. אנשים אומרים, וואלה, פתאום ראיתי שחור. ראית שחור, מה אתה אסטרונאוט? מה אתה צוללן? מה נהיה לך שחרון מעמקים? נדפק לך הקופסה? מה קרה? הוא פתאום מאבד שליטה. למה מאבדים שליטה? כי שוכחים שהקדוש ברוך הוא נמצא. כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו, הבן אדם מאבד את זה. לא, אני חייב לשלוט ברוח. יש כאלה שוברים. הרב, שברתי את הבית, שברתי את השולחן, שברתי, הוא מדבר איתי, הוא מספר לי, תגיד, אתה משוגע? המשבר כלים בחמתו יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. הבעל שם טוב הקדוש אומר, שמה הוא אומר הבעל שם טוב? אומר, אל תחשוב שבימינו אין דבר כזה לעבוד עבודה זרה. כעסת זה עבודה זרה. כעסת ושברת כלי, גם הקרבת קורבן לעבודה זרה. שמעתם? אומר, זה נקרא הקריב קורבן לעבודה זרה. אז מה אני עושה? מה אני עושה? התורה היא מחכימת פתי. אם למדתי מה לעשות, חכמים הורונו, איך לנהוג? מה אני אעשה? קודם כל, אני יודע את המעלה שבשתיקה. אני יודע את המעלה של קבלת ביזיון. אני יודע שזו מתנה משמיים. שלחו למך מתנה משמיים. אני סיפרתי לכם פעם את הסיפור הזה שאני בניתי אותו בראש שלי, אבל אני חייב לספר לכם אותו עוד פעם, ותראו כמה הוא אמיתי, ותגידו לי אם אני מגזים. בואו תראו. אדם אחד בא, היה בעבודה, הגיע לעבודה, ועל המזל שלו, אתם יודעים, לפעמים אתה החתול השחור.
אבל הבית מחפש בעבודה איזה מישהו להוציא עליו את כל העצבים, ווואלה, אתה ממש לא הכתובת, אבל עליך יצא כל הקצף. איך שאתה נכנס, אתה לא יודע מה עשית אפילו. מה אתה בא ממשה כזאת? ליד כל הפוענים. 200 פוענים במפעל, והוא מוציא עליך את כל מה שיש לו, איזשהו ברד, שלג וכיתור. ואתה נהיה לבן. מאבד את עצמך. טוב, לך כבר, לך, עוף לי בעיניים, תעוף, שב, תעבוד. עכשיו, הבן אדם הולך, יושב, הוא לא יכול לעבוד. לא משתכלים עליו. הוא לא יכול לאכול. הוא לא יכול לעשות כלום. כל זמן לא קוראים ככה. שם ייקח אותו היום, היום, היום. היום שיקח אותו עם מחשמו. מלא כסף וקמצן ורשע. הוא כזה מגעיל, מה אתה עושה? הוא לא מפסיק לקלל, לא פסיק פומה מגרסה. כל הזמן הוא מקלל. הוא הולך מקלל, יושב מקלל, נוסע באוטו מקלל, שהשם ייקח אותו היום, היום. אם היינו מקווים ככה בתפילה, אמר בא, משיח אותו היום. היום, היום. הוא נוסע באוטו ומקלל, מגיע הביתה, דופק בדלת אשתו, שלום, מה שלומך בריא? טוב, בסדר, יאללה, זה תשגע אותי. מה קרה? מה קרה? די, אמרתי לך, תכדי, יאללה, תשגעי את המוח, תשגעי את גמת, גמת בת לי. מה קרה? עוד פעם מה קרה, אני אומר לך תשתקי עכשיו, תכדי, אל תביא לי עצבים גם על. הוא יושב, וכבר יודע את השיטה איתו, מה עושים עם בעל שעושה רעש, מביאים לו כוס תה, עם עוגיית חנק, ויאללה, תאכל, תחנק, הכל יהיה בסדר. הוא יושב, אוכל, שותה קצת תה, אבל בכל זאת בעלי, מה קרה? את לא מבינה העניין? טוב, בכל זאת, מה? עזבי, מה שמו? שם ייקח אותו, מי זה? מנובל, מלא כסף, מסריח מכסף. אני חושב שגם שיש לו כסף בעולם של אמא שלו. יאללה! טוב, בסדר, מי זה? מה היה? תעזבי, נו, בחיית דינה. זה חיים זה, תאמיני לי, הלוואי שלא הייתי צריך אותו. שם ייקח אותו. שם ייקח אותו. טוב, תספר לי. הוא מספר לה... רבותיי, הבן אדם הזה בלילה הלך לישון. ומשמיים אהבו אותו ויראו לו מה קורה בבית דין של מעלה. אני מדבר איתם עכשיו, תארו לעצמכם שזה היה קורה לילה קודם. הוא עכשיו בא הביתה עצבני כועס, נכון? בואו נלך רגע אחורה. לילה קודם שזה קרה. הוא הלך לישון ומראים לו בבית דין של מעלה מה קרה. בא מלאך הקטגור ואומר ריבונו של עולם. האיש הזה... רשע מרושע, יש לו עבירות ככה וככה וככה וככה, אני לא רואה שום סיבה להשאיר אותו חי. הוא צריך למות. באו עם הסנגורים, מה פתאום, ריבונו שלם, יש לו אישה, יש לו ילדים, יש לו משפחה, יש לו מלפרנס, הוא איש טוב סך הכל, נכון, יש לו מעידות. מידת הרחמים, מידת הדין אומרת, מה זה, יש לו אישה, יש לו... אדוני, מה זה פה, יש מידת הדין, אבל מה עשה, צריך לקבל מקום. טוב, אולי נמיר לו את זה בתאונת דרכים קשה, בית לוינשטיין 6 שנים, קורבן עולה ויורד, קורבן תלוי. הרגע שלו תהיה קשורה למעלה. לא, אולי נאמיר לו את זה במחלה כזאת, בעניין כזה, וכל הזמן הוא צועק, לא, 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 וכל רגע מביאים איזה ניסוח אחר לעונש. בסוף רבותיי מגיע אליהו הנביא ואומר, ריבונו של עולם, עליך נאמר ורחמה וכל מעשה, ואתה נוסע עבון ועובר על פשע. יש משהו שהוא... כאילו הבן אדם מת והוא לא מת. איך אמר יעקב אבינו לאליפז שבא להרוג אותו? אמר לו, תשמע, אתה רוצה לקיים את מה שאבא שלך אמר. לאליפז זה היה מאוד קשה לקיים את מה שאבא שלו אמר. אלא סבא אמר לו, לך תהרוג את יעקב. אם לא, אני לוקח את הראש שלך. כך אומר המדרש. עכשיו הוא הגיע לשם. אומר יעקב, באתי להרוג אותך. תהיה אדם שוגע. הוא גם לא היה קשה מאוד, כי יעקב היה הרב שלו, הוא לימד אותו תורה. אז הוא אומר לו, לא, מה תהרוג אותי, אתה משוגע? אומר לו, תשמע, אם לא הורג אותך, אבא שלי הורג אותי, מה אני אעשה? אמר לו, תקשיב טוב. יש איזה משהו שאבא שלך יהיה מבסוט ממנו. אבא שלי אמר, תביא את הראש של יעקב. יש משהו אחר. כתוב, אני חשוב כמת. אז תיקח לי את כל הדברים, תספר לאבא שלך שהרגת אותי. והראש בדרך, אומר המדרש, בדרך רדף אחריך אריה, לאכול אותך, זרקת לו את הראש, אריה אכל את הראש ואתה ברחת. ככה תגיד לו. וזה לפעז הסכים. גם פה, בא רוח הקודש, בא בליהו הנביא, אומר ריבונו של עולם. יש משהו שהוא כנגד, כתוב על בין פני חברו ברבים, אין לו חיכון אבא, למה? כי
כי מי שמלמיד פני חברו ברבים, זה כאילו רצח אותו, נכון? אז זה סום מכה ואתי חברה. כשאתה מבזה אדם, בר מינן, מישהו ברבים, מלבין פניו, מה קורה? פתאום הפנים שלו נהיות לבנות. למה? כל אדם שלו נשפך. הרמב״ם אומר, אם לא היה עור בפנים, היית מבזה בן אדם, כל אדם שלו נשפך על הרצפה, רק העור עוצר את זה. אז מי שמלבין פני חברו ברבים, נחשב שופך דמים. אז הוא אומר אליהו הנביא, ריבונו של עולם, בוא, עזוב. למה להרוג אותו? יש לו אישה ילדים. למה לתת לו להיות כזה חולה? ניתן לו שבעל הבית שלו, מחר, בעבודה, יבזה אותו ליד כולם, וזה יהיה במקום. עכשיו אתם רואים את אותו אחד שרואה את זה בחלום. כן, כן, בבקשה, בוא של עולם, שתבח שלך לעד, בבקשה, כן, שיבזה אותי, שירד על אם. היי שהוא רוצה שיעשה. שואל אתכם שאלה, אחרי שהוא ראה את זה, ובשעה יראו, טוב, הוא מגיע לעבודה בבית, מקלל אותו, צועק עליו, אחרי שהוא מסיים, כפר עליך, שם, תאריך אותך, תאריך ימים, אינשאללה, שתבח שלך, איזה צדיק זה, שתבח שלך לעד. מה קרה? אולי תספרו לי מה קרה. אתם יודעים מה קרה? הוא פתאום מבין שהאיש הזה הציל אותו. אתם יודעים, היינו, אנחנו מבינים קצת, זה בעיה, זה מאוד קשה מה שאני אומר, זה חתיכת עבודה. אבל אם היה לנו זמן טיפה לחשוב ולהבין שאם הקדוש ברוך הוא שלח את זה לי, דוד המלך אומר, השם אמר לו כלל, הוא לא בא מעצמו, הוא לא פתאום סתם הגיע מהירח ובחליט כלל אותך. לפעמים אתם רואים, קוראים להם דברים, מאיפה המנוון הזה נפל עליי עכשיו? פתאום איזה משוגע בסופר, לא יודע, קיבל עצבים על אשתו, מוריד עליך את כל הרמה שלו על המוח שלך. טיפול עליך, מה אתה נפל? מה אני עשיתי לך נעל אמור? שתוק. יושב בדד וידום כי נטל עליו. דו לכם דבר כזה, זה כפרת הבנות אין כמוה בעולם. וזה במקום מוות, וזה במקום איסורים, וזה במקום הוצאת כספים, וזה במקום, אין למעלה, זאת אומרת רבנו הארי, אין כפרת הבנות גדולה מזו. היה ראוי לו לאדם לנשק את אותו אדם אחרי זה, להגיד לו תודה רבה. וידוע, סיפורים מלא, שאנשים שבזו אותם ואחרי זה בירכו את האנשים, הברכה שלהם מתקיימת באותו רגע. לכן אני אומר, רבותיי, לשלוט ברוח, זה העבודה הכי קשה בעולם. אבל זה גם העבודה הכי משמחת בעולם. אתם יודעים איזה כיף זה להרגיש שבן בוינה, אתם יודעים מה הרמב״ם אומר? תקשיבו טוב, הרמב״ם בהקדמה שלו למשניות כותב, שמו סיפור, תגידו לי אם זה לא הדבר הכי מפחיד ששמעתם בחיים שלכם. אומר הרמב״ם, מעשה בחסיד אחד, הוא לא רוצה לספר שזה על עצמו, זה הוא היה בעצמו, מעשה בחסיד אחד, שהיה בא באונייה, אתם יודעים, באונייה היה שם VIP, איפה יושבים כל העשירים, יש מחלקה של הבינוניים, סוחרים, ולמטה כל האנשים הכי בררה, אלה שאין להם כסף. אז אלה למעלה הכי יקר, אחר כך פחות, פחות, ולמטה זה אתם יודעים. ויברך דוד נלחז לספינה, 30 אגורות, שב למטה, וכפו כל הזבל, שם תשב. הרמב״ם מספר שאותו חסיד ישב למטה, תהיה זה שם, יושב ולובד. עמד והשתין עליו מלמעלה. אתם יודעים מה זה? אתה יושב פתאום, אתה מרגיש חם? ראו. מה אתה עושה לאחד כזה? מה שיש בעד אתה לוקח, זורק לו בראש, צועק, קלה, לא יודע מה. אתם יודעים מה אומר הרמב״ם? ואמר אותו חסיד, בחיים שלי לא הייתי שמח כמו באותם רגעים. שמח? מה כל כך שמח לקבל כזה מנה כמו שהמן קיבל על הראש? מה שמח בזה? אמר כי הרגשתי שהגעתי למידת ההשתוות. שיוויתי השם לנגדי תמיד. סביר הבעל שם טוב, כי מדומני, הוא תלמידי הבעל שם טוב, השיביתי, שווה. מה שהשם נותן לי, הכל שווה. אומר, הרגשתי שאם באותו רגע הייתי עומד מול כל הכמות של האנשים האלה שהיו בספינה, והיו משבחים אותי, או זה מה שעשה לי, לא הייתי מרגיש שום הבדל בין זה לבין שמשבחים אותי. מה אתם אומרים? יש דברים כאלה? זה מטורף זה. זה רמב״ם. אם הרמב״ם היה חכם, הרמב״ם היה ענק במידות ודרך אחרת. זה היפה בגדולי ישראל שלנו. זה לא אידיוט גרדה. זה הוא נהפך לבן אדם, למלאך בדמות אדם. בהוראות העולם הזה לא מזיזים לו כי הוא זה. תעשה לי, תדבר עליי, תצחק. אני, הכלב נובח והרכבת נוסעת. אני במסלול שלי, לא זז. ואני על משמרתי עמודה. ממשיך לנסוע. זה נקרא מידת ההשתוות, אומר הבעל שם טוב. זאת אומרת, רבותיי, אני יכול בחיים שלי להפך להיות אחד כזה שמאורעות הזמן לא מזיזים לי ולא פוגעים בי,
ובחיים הוא לא יכול להיות חולה נפש הבן אדם הזה. כלום, שום דבר לא זז, כי הוא יודע שכל מה שקורה, איך כותב שם רבי נחמן לברסלב השם בזה, שכשאדם יודע שכל מאורעותיו ולטובתו זאת הבחינה היא מעין עולם הבא. מה זה עולם הבא? שלווה. לא חסר. תעשה רע, זה טוב. תעשה טוב, גם טוב. הכל טוב. כי תכנס, הכל יורד ממקור אחד. מאיפה זה בא ממנו? הכל טוב. איי, אני לא מבין. בסדר, אז אני דפוק, אז מה לעשות? אני אבין בהמשך הדרך. זאת אומרת, אני צריך להגיע למצב שאני עובד את הקדוש ברוך הוא ברמה כזאת שאני הופך להיות מלאך בדמות אדם. ואת זה רצה הקדוש ברוך הוא במשכן. אמר למלאכים, אתם שואלים אותי למה אני יורד לשכון בעיריות עיזים? זה חוכמה להיות מלאך, רפאל, מיכאל, נוריאל. אתה מלאך, אין לך ידע, כמו שאמר להם משה רבנו. מה כתוב בתורה? לא תרצה. אתה רוצה, איך אתה? מה יש מלאכים מבת ים? מלאכים מסלמה, שולחים מכות? מה יש לכם? מה יש לכם כנופיות? מה יש מלאכים שרופים מכוניות? מה יש לכם? מה אתם עושים? מה אתם עושים? יש לכם קינה, שנאה? כולם אהובים, כולם ברורים, כולם קידושים, כולם אהובים. מה יש לכם? הכל טוב. אז זה אומר, מה לשכון ביניכם? מה המיוחד? אני רוצה לשכון דווקא בתוך עיריות עיזים. דבר שהיה הכי נמוך, היה יריעות של פרה. פרה! הכי נמוך. וזה הפך להיות אוהל מועד. זה היה פרה וזה הפך להיות תפילין. זה היה פרה וזה הפך להיות ספר תורה. זה היה פרה וזה הפך להיות מזוזה קודש. זה העוצמה. זה הכוח. את זה אני רוצה. זאת אומרת, רבותיי, שבאמת, העבודה שלנו בתורה זה לא להיות סטטיים. אנחנו צריכים להיות שונים. ונתלך השם אלוקיך לראש. שם אותך למעלה. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים, שרים. אנשים נעלים. מה זה נעלה? הוא גבוה. מה זה גבוה? הוא מעל הקרקע. הוא עזב את השטויות של העולם הזה. הדברים שמזזים לכולם, מפריעים פה בעולם הזה, לא, זה לא מפריע. הוא יכול לחיות עם זה. הכל, כל גל וגל שבא נענעתי לו בראשי. הוא יכול להסתדר עם כל דבר. הוא יכול להסתדר עם כל דבר. אתם חושבים על זה, רבותיי, שמרדכי היהודי יודע שיש גזרה. יש גזרה להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים מנער בת זקן טף ונפשים ביום אחד. אתם יודעים, ויזעק זעקה גדולה ומרה, הוא צעק עד השמיים. שואל אתכם שאלה, אחד שיודע דבר כזה, וזה מרדכי היהודי, אפשר להכיל בראש מה הייתה רמת הצער שלו והבלבול שהיה לו בדעת? אני שואל, במצב כזה שאתה יודע שיש דבר כזה, אתה יכול לשבת ללמוד תורה? מרדכי, רבותיי, המן הכין את העץ לתלות את מרדכי, והוא בא לאחשוורוש להגיד לו שהוא רוצה לתלות את מרדכי, והכל מתהפך לו, מתפוצץ לו בפנים, ומה שקורה זה, אומר לו, אחשוורוש, אחרי שהביאו את ספר הזיכרונות דברי הימים, ונפתח שמרדכי גילה על בגתן ותרש, ולא נעשה עם עוד דבר, ואז המלך אומר, מי בחצר? אומרים לו, זה הבטאצ'ה, המן. אומר למלך, יבוא, ויבוא המן. ואומר המלך לאחשוורוש, להמן, תגיד לי, יש לי שאלה אליך. כן, אדוני המלך. תגיד לי, איש אשר המלך חפץ ביקרו. מה אתה אומר? מה לעשות איתו? לא, לא, אומר המן, ויאמר המן בליבו. למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממנו? אני. אז הוא מתחיל לתת לבוש והסוס, אשר ניתן קדם מלכות, וחכים אותו ברחוב העיר, הסוס אשר חב על המלך, ככה יעשה לאיש. מהר, קח את, את הלבוש ואת הסוס, ועשה כן למרדכי עושה יהודי אשר בשער המלך. אל תפל דבר מכל אשר דיברת. איזה מפלה. הוא הולך לחפש את מרדכי. איפה ימצא אותו? אולי למיטה בדיכאון. אולי קצת סמים, קצת לשקוע. אולי זה בקבוק ערה ככה במיטה, גמור, זרוק. הבקבוקים ליד המיטה זרוקים. איפה הוא מחפש את מרדכי? הוא לא מחפש אותו בבית המרזח. הוא לא מחפש אותו בכלל בברים. הוא לא מחפש אותו בבית משוגעים. ואיפה הוא לחפש אותו? בבית המדרש. הוא מוצא אותו שם? כן. כמה? כי מדומני במדרש מופיע עם 12,000 תינוקות של בית רבן. מה עושים? שבים לומדים. כולם לבושים סק כמו מרדכי, אבל לומדים תורה. ובאיזה התלהבות? ועל מה הם לומדים? בואי נה, הולכים להרוג אותם. על מה הם לומדים? הם לומדים על
הקרבת קורבן העומר, שהם למעשה נמצאים בזמן שבית מקדש היה חרוב, הם מתכוננים לבית מקדש השני. זאת אומרת, הם עוסקים בגאולה שהם נמצאים בעיצומה של צרה צרורה, שהוא הולך להרוג את כולה. ובאיזה התלהבות אתם לומדים? זה המן מגיע. והוא רואה את מרדכי עומד ומסביר בהתלהבות, קושיות, ומסביר להם. איך שראה את מרדכי את המן, אומר להם, לתינוקות ובדרבן, תברחו מפה שלא תיקבו בגחלתו של זה, שלא יסיק לכם. אנחנו פה איתך חיים ולמוות, לא זזו. אומר לו המן למרדכי, במה יסקיתו? במה אתם עוסקים? אתם יודעים מה זה? מה זה המן שואל כאלה שאלות? אתם רואים לכם עכשיו לפיד יבוא לישיבה, איזה חומר אתם לומדים? מה אתה מבין בחומר? אתה מבין חומר, סמים אתה מבין. איזה חומר? המן, המן, רבותיי, המלכי, שואל במה יסקיתו. מרדכי הוא לא אדם חס ושלום שחשוד שאין לו שכל. היה צריך להגיד לו, מה טומטם, מה מבין חמור במרק ירקות? מה אתה מבין בתורה שאני אענה לך? אתם יודעים, הוא עונה לו בדיוק. כי מה נבין מה זה תורה? אמר לו, אנחנו עוסקים בקורבן העומר. אומר לו, מה זה? אומר לו, שדע שיש בית מקדש, לוקחים את העומר, ולוקחים קומץ ושופכים על המזבח, ואז מותר, מתיר את התבואה החדשה. תשמעו מה אומר אמר. מה אני יודע איפה הכוח שלנו מונח? מה שהיום אנשים בכנסת או ברחוב לא יודעים. יכול להיות שאפילו אנחנו אפילו לא מבינים מספיק. אמר לו, תדע לך שבא קומץ של סעורים שלך, סעורים, אכל בהמה עולה גרוש וחצי, וניצח 10,000 כיכר כסף שני. אבל תסתכלו מה שהולך כאן, איזה תעצומות נפש. בן אדם מסוגל לשלוט על עצמו גם במצבים הכי מטורפים שיש. אתם יכולים לראות את זה בשואה מה שהיה עם יהודים, שבתוך התופת הנורא הזאת, שהם איבדו אישה, ילדים, אימא, אבא, ליד העיניים שלהם, הם היו הולכים ואוספים קמח, גונבים חיטים, כל השנה הולכים גונבים חיטים, גונבים קטן קטן ואוספים, היה להם איזה מטפחת והיו עושים להם מצה לליל הסדר, כזאת קטנה, אבל יש לי מצה, והם היו רוקדים. אתה משוגע? רבותיי, זה עם לא נורמלי, העם שלנו. אנחנו עם מטורף. ואת זה הגויים לא יכולים להכיל. אתם יודעים מה אמר פוטין? הרב יצחק יוסף סיפר, השם ישמור אותו, הראשון לציון, השם ישמרו. סיפר הרב, היה לי שיחה עם פוטין, הייתי במוסקבה, ישבתי עם פוטין, חשבתי, דבר איתי 5 דקות, דבר איתי 1.5 שעות. אומר, אתם יודעים מה הוא אמר לי? הוא אמר לי, תדע לך, אני מעריץ אתכם, אתם היהודים. אתם יודעים למה אתם מצליחים לשרוד כל כך הרבה דורות מה שהשכל לא יכול להבין? אני אגיד לך, זה רק בגללכם הרבנים שאתם מחזיקים את עם ישראל עם התורה. כך אמר הפודינג הזה. פודינג בטעם וניל. שמעתם? הגוי הזה, שעכשיו עם עיניים של אש לשרוף את העולם, הוא יודע איפה הכוח מונח. המן יודע, פוטין יודע. תדעו לכם, גם אחרי המדרוב הזה, איך קוראים לו? ג'ין, ג'אן, ג'ון, קונג, גונג, קונג, קונג, איך קוראים לזה? זה... קין, ג'ון, קונג, בונג, טונג. איך אמר פעם הרב לסרי? סיני שנולד לו בן זורק קפיץ. טונג, טונג, טונג. אז הוא אומר, טונג, טונג, טונג. ככה הוא קורא לילד בשם לפי הקפיץ. טינטנטון, טינטנטון, לא משנה זה. אז היה איזה סיני אחד שני, אז היה שם שומר בבוטקי, אומר לו, איך קוראים לך? טנטון, קנקינג, אומר, טוב, שאחרון נסגור את הדלת. 700 שמות יש לו. אתה מבין איך זה עובד? עזוב! חבר'ה, שכל טוב לכל עושיהם, צדקתו עומדת לעד. אין שכל בעולם כמו שכל של תורה. גדולי ישראל העבידו את הדת על תהילה ולא יראו ולא חתו מפני כל. לא מפני גוי כזה ולא מפני גוי אחר, ואמרו להם את האמת בתוך הפרצוף שלהם ולא יראו ולא חתו מפני כל, כי השם מולי, ממי אני מפחד? השם לי לא יראה, מה יעשה לי אדם? זאת אומרת שאנחנו מצליחים להגיע, רבותיי, לרמה של ניתוק, של ניתוק הרגשות שלנו מהגוף, ואני מוסר את הכל בידו של הקדוש ברוך הוא בבחינת אשליך לשם יהבך, זה בחינה של גן עדן, זה בחינה של העולם הבא. אין כלום. יש בורא עולם, יש איזה שיר אחד שר ככה, לא זוכר מי זה, אדירן או מישהו אחר. יש הקדוש ברוך הוא, יש רק, בעצם יש רק הקדוש ברוך הוא, כל הזמן חוזר על זה. הוא צודק, זה שיר, זה נשמע שיר של משוגע, אבל זה הכי אמיתי בעולם. חבר'ה, יש משהו אחר? אין עוד בלבדו, אין כלום.
אתה רואה מלא דברים. אין כלום, אח שלי, הכל תפורה. יש רק אחד עומד מאחור, עושה ככה. אני פה. משגיח מן החלונות ומציץ מן החרקים. כל התפורה הזאת, אבל מאחור עומד אחד שמפעיל את הכל. פנה אליו. פני הדור כפני הכלב. אחד הדברים שהסביר, מה זה פני הדור כפני הכלב? כלב זורקים עליו מקל, הוא נושך את המקל. מה אתה נושך את המקל עם טומטם? יש מישהו שהחזיק במקל לפני כן. על מי אתה רץ? מי הרביץ לנו? הוא, פני אליו. דבר איתו. העם שיפחו לפניו לבבכם בכל עת. זה אומר רבנו יונה. לעבוד את הקדוש ברוך הוא רבותיי, לעובדו בכל לבבכם, איזו עבודה שבלב זוהי תפילה. עבודה שבלב זוהי תפילה. מה אני צריך לעבוד עבודה שבלב זוהי תפילה? שהעבודה שבלב תעבוד על הלב, התפילה תעבוד לי על הלב ותשנה לי את הלב, כי הלב שלי חפץ בשטויות של העולם הזה. אבל כשאני, דוד המלך אומר, ואני תפילה, ודוד המלך אומר, תורתך בתוך מעי, וזה הפך להיות חלק מהמציאות שלי, אז זה לא אני ותורה. כמו שאמרתי לכם, חכמי אומות העולם יכולים להיות מלא חוכמה בהם, אבל זה לא כמו הרמב״ם שזה הפך אותו למישהו אחר. התורה, היא הופכת את האדם להיות כלי. תורה זה לא כמו כל חוכמה אחרת שאתה לומד, החוכמה לבד ואתה לבד. אף אחד שלומד עכשיו, הולך ללמוד עכשיו הנדסה והוא לומד על משולש, אז הוא עושה ככה, הוא צריך להיות בצורה של משולש. ממש לא. בסדר, הוא יודע משולש, אבל אני מרובע. אין הרבה. מה אכפת לי אני? אבל כשאתה לומד תורה, זה מחייב אותך. אתה מסתכל על... אתה לומד את הגמרא ואתה רואה, מה עשו גדולי ישראל, מה עשו התנאים, האמוראים? אתה נפעם. אתה קורא מעשיות של צדיקים, מה יהיה עם הבעל שם טוב, מה יהיה עם... אם מי למעלה ועד למטה, אם זה מהחסידות, ואם זה מהליטאים, ואם זה מחכמי ספרד, לא משנה. גדולי עולם, אתה רואה באיזה תעצומות נפש. איך הם יכלו לעבור את העולם הזה עם כל כך הרבה טרדות? מרן הבית יוסף, אתם יודעים כמה צרות הוא עבר בחיים שלו? מישהו יקרא תולדות חייו, איך אפשר לכתוב שולחן ערוך ככה? אתם יודעים איזה צרות צרורות עברו גדולי ישראל? צרות צרורות! אתם יודעים מרן הרב עובדיה איזה צרות עבר בחיים שלו? יש לכם מושג, רבותיי, כמה אנשים ביזו אותו, הבן אדם היה חולה במיטה, לא יכל לקום. ביזו אותו, שרפו את הספרים שלו בראש כל חוצות. אתם יודעים מה הוא עבר בחיים שלו? זה נס! לכתוב, מי יכול לכתוב? אתה זורק את העת, אתה אומר, עזוב אותי, נו, בשביל מה אני צריך את כל הכאב ראש הזה? כמה לחמו בו בגלל מה שהוא עשה בקשרות בארצות, מה שהיה לו במצרים, רק על זה לבד יכול לפסוף 10 ספרים, מה שהוא עבר, כמה ציירו אותו, כמה עינו אותו. מתי לקרוא זה להתעלף. איך אתה, מאיפה הכוחות להמשיך הלאה? מי שהקדוש ברוך הוא בורא לו בתוך הלב, רבותיי, הכל נשרף וזז הצידה והוא ממשיך הלאה. הוא לא רואה, הוא דורס, הוא נוסע. לא משנה מה לא יהיה, אני ממשיך הלאה. אני ממשיך הלאה. וזה כל העם שלנו ככה בנוי. איך העם הזה שרד את כל הדברים האלה, רבותיי? זה לא מציאותי, זה לא אנושי. העם הזה, מה שעבר, קח את כל העמים, מה שכל העמים עברו ביחד, זה לא, מה זה לא עשירית מה שעבר העם הזה לבד. לא, ממש לא. עינו בכבל רגלו, ברזל בעל נפשו. מה לא עברנו? אינקוויזיציות, מסעי צלב, שואה, מה לא? עד רגע זה, כמה מחפשים אותנו בעולם, כמה היום שמעתי דברי הפיגוע גם בעיר העתיקה. כל רגע אתה שומע, מה היהודי תמי עובר ברחובות? למה? מה הוא עשה? שיבתם וקימתם, אדיר בית העני מנגינתם. זה יעזור למישהו, זה ישנה את המפה, נהיה מישהו אחר, ממש לא. היהודים מוסרים נפש. היהודי בנוי על מסירות נפש. איך כותב בעל התניא, זה מושרש בנו מהאבות הקדושים, מאברהם, יצחק ויעקב, זה בתוך תוכו של כל יהודי. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת. שההיסטוריה חוזרת על עצמה, מה שהיה עם המן, הכל חוזר על עצמה, הכל חוזר. אבל אתה צריך לדעת, ואתה תגיל באדוני בקדוש ישראל תתהלל. אתה תגיל בשם, תשמח. תדע לך שאתה, כשאדם יודע שיש משמעות למה שהוא חוטף, זה אחרת. כשהוא יודע שיש משמעות למה שהוא חוטף, זה אחרת. כשאדם לא מבין משמעות למה שהוא חוטף, זה מציק. אתה לא מבין, בואי נה, למה עושים לי את זה? כשאתה מבין למה, אתה אומר, וואלה, בסדר. אחות אני יודע שאני משלם, אז הכל בסדר. כל הצרות מתחילות מהי ודאות. אין דבר יותר גרוע מספק. אין שמחה כהצהרת הספקות. ספק בגימטריה, עמלק. אנחנו מצווים, פרשת שבוע הזו, אנחנו נקרא פרשת זכור, וזכור זה שצריך עמלק. מה זה? קרחה בדרך. מה זה? לקרר את האמבטיה.
כן, תעבוד את השם, אבל אתה יודע. זה לא יאללה, בואי נתפלל. אשר יושב את זה. מה אתה? טוב, בוא נתפלל, בוא נניח תפילין. זקנים, חי תפילין, זקנים, תראו אותו, זקן, איזה סבל נורא בעיון. כל סיבוב כאילו הקיף את כדור הארץ. זקן. איזה, כמסע כבד יכבדו ממנו. שמח, אתה זוכה לשים את שמו של הקדוש ברוך הוא עליך. שמה דמרח עלך? אתם קולטים? הרמב״ם, רבי אברהם בנו של הרמב״ם מספר על אבא שלו. רמב״ם, תשמעו מי זה היה רמב״ם, אי אפשר לתאר, אנחנו לא יכולים לתאר. בעל שם טוב, פעם מישהו בא אליו, אמר לו הרב, אני רוצה שתתפלל עליי, שאני אזכה, שיהיה לי את היראת השמיים של הרמב״ם. על הצו. לך לקבר של הרמב״ם, תתפלל, שיהיה לך יראת השמיים של הרמב״ם. תתפלל, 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 נופל להתעלף. העירו אותו, אמר לו, בעל שם טוב, תדע לך, קיבלת את היראת השמיים של הרמב״ם שהיה הולך בדרך. אם היו לך את היראת השמיים של הרמב״ם שעוסק בתורה שהיה מתפלל, היית מת. מזה התעלפת, מהדרך שהוא היה הולך, זה היראת השמיים של הרמב״ם הזאת. הרמב״ם כשהיה מניח תפילין, מעיד רבי אברהם בנו של הרמב״ם, כשאבא היה מניח תפילין, היינו שני אנשים מחזיקים אותו ומניחים לו תפילין שלא יתעלף מפחד. היה רועד, מניחים לו תפילין, הוא נופל, מחזיקים אותו. אנחנו ברוך השם לא מתעלפים, מתאוששים לו שם. כל בסדר. רמב״ם! רבנו משה בר מימון, סתם לא כותבים היום, כמו היום מרן הרב עובדיה אומר, היום יש אינפלציה בתוארים. הרב הגאון, הקובל, הזה, בוא, מת, הרד, שהיו כותבים מילה על בן אדם. על הרמב״ם כתוב בציון, רבי שהיה שם, ממשה עד משה, לא, אתם יודעים מה זה להגיד את דבר כזה על בן אדם, משה רבנו עד משה, רבנו משה, לא קם כמשה. אי אפשר לתפוס מי זה רמב״ם. אי אפשר לתפוס בשכל מי זה רמב״ם. אנחנו קטנים. אנחנו יכולים להתחיל להבין אפס קצה, מה זה רמב״ם? אי אפשר לתפוס. היראת שמיים שלהם, עבודת השם שלהם, ההתבטלות שלהם. מי יכול להכיל את זה? כלומר, אנחנו צריכים להתפלל ככה להידבק, להידבק קצת, להידבק בנו קצת מהקדושה הזאת, מהיראת שמיים הזאת, מהשלווה הזאת. אנשים הולכים ללמוד אצל הסינים יוגה. יום אחד הלכתי לתל אביב לתת שיעור. לא האמנתי מה אני רואה. אני רואה אותו אדום חונה בפינה על החול, בן אדם יושב על המכסה מנוע ועושה עם רגליים קופלות ככה. אמרתי לו, מה זה? אמרו לי, הוא עושה יוגה. הוא מחכה לעלות באוויר. איזה עולם משוגע יש לנו. אתם יודעים כמה אתה יכול לעלות באוויר עם התורה, יש לי מישהו מושג? אלה עלו באוויר, אלו לא היו פה. הוא סולם, הוא צבר את הראש, הוא מגיע השמיימה. מה אתה מחפש קשקושים? הוא חפש לתפוס שלווה פנימית של סינים. תפסיק לבלבל את המוח, נו, מה אתם באמת מאמינים בשטויות האלה? מה אתם מאמינים בשטויות האלה? יש משהו בעולם שיכול לתת לאדם באמת שלווה אמיתית? שבטך ומשענתך אם היה נחמו לי דוד המלך, מה שלא עבר, כל כולו שיא שלווה. כי כל הזמן היה מדבר עם הקדוש ברוך הוא, כל הזמן היה חי אלוקות, כל הזמן הבין, יש כאן מסר, זה לא סתם. זה לא סתם. כשאדם מבין שהוא מוציא כסף, הוא מוציא כסף, הוא לא יודע למה, זה מעצבן אותו. האם הוא מבין שהוא מוציא כסף, הוא משלם, זה תשלום על הדירה שלו. הוא אפילו שמח. וואלה, עוד תשלום עבר, עוד תשלום עבר. הדירה עוד יותר שלי, עוד... זהו! הבית שלי. כשאתה משלם, אתה מבין על מה אתה משלם. זה עובד. כשאתה חושב שאתה סתם זורק, זה מעצבן אותך. על מה אני משלם? כשאדם חוטף, הוא לא יודע על מה, הוא בבעיה. כשאדם חוטף ויודע יד של מי זה מחטיפה, הוא שבטך. זה היד שלך, משענתך, זה אין מן החמוני, אני מנוחה, ואני יודע גם מאיפה זה בא, זה לא בא לבד. עכשיו העבודה שלנו, אחים יקרים, העבודה שלנו, רבותיי, למחות את זכר עמלק. יד על כס יה, מלחמה לאדוני עם עמלק מדור דור. יד על כס יה, כס חסר א', י' כ' חסר ו' כ'. כי בחר השם בציון, יבח למושב לו. מה זה יבח? א', זה א' של הכיסא, וווקה, זה הווקה שחסרה, א' ווקה. יבא למושב לו, כי בחר השם ציון, מתי השם יעשה את המשפט בעמלק? שהם נקראו, שם כתוב, הם בני מי עמלק? או בני עשיו? עמלק, נכון? שם כתוב, ועלו מושיעים לארץ ציון לשפוט את הר עשיו. מתי זה יקרה? כשזה יקרה, יבא למושב לו, כיסא שלם, הוא קיים.
ושמו קיים וחיסון נכון. הוא, עוד פעם, שמעתי את זה היום בבוקר, מהרב ברוש חגה, השם ישמור אותו. השם ישמרו ויחיו, גאון עולם. שמו אותו זה גן עדן, הוא אמר, הוא קיים, הוא, זה עוד פעם, אותו אותיות, ה' ו' א', א' זה של הכיסא, והוא, הוא, כשיהיה ה' ו', ה' ו' ועוד א', קיים, אז יהיה שמו קיים, אז השם יהיה קיים, שיהיה שם שלם בכיסאו נכון, אז מלכותו קיימת, ישתבח שם עולד, הכל יבוא על תיקונו ושלום. כולנו יחד בעזרת השם יתברך, נתפלל לקדוש ברוך הוא, שיאמר די לצרותינו, צרות עמו ישראל. יציל את כל עם ישראל מכל צרה וצוקה וכל נגע ומחלה, בפרט כל האחים שלנו שנמצאים באוקראינה ובסביבותיה, שיזכו כולם לחיים טובים, יציאו אותם מצרה לרווחה, מאפלה לאורם, שיבול לגאולה, שבו בנים לגבולם, שהלכו יעזור שהגויים הפליטים לא יבואו לארץ, שילכו לשם לפולין, לפולניה, לג'הנם, שילכו פה לא לבוא, רוצים למלות את הארץ בגויים, עכשיו יש להם תירוצים, אתם יודעים למה, ליברמן רוצה אותם שלא עוד בחרים, זה ככה עובד, הם מביאים לפה גויים, מה הם עשו את כל הרוסים, את כל העלייה הזו? אז היה מדבקות, מי שזוכר, להפסיק את יבוא הגויים במסווה העלייה. חרת ברת. הרב עובדיה אז אמר, 99% מהם גויים. תראו אותם היום. תראו כמה גויים יש לנו פה היום, רוסים. תראו מה הם עושים לנו פה. תראו, זה כל התוצאות האלה, זה מה שאנחנו רואים עכשיו בממשלה, זה כל התוצאות. מי מסביע לי מרמן? כן. וזה מה שקורה פה. צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא, שדי, השיבה שופטינו כבר ראשונה, רוצים משיח. לא רוצים שום מלכות, שום ממשלה. לך השם הממשלה, הרוצים את ממשלת השם, את מלכות השם. לזה להתפלל, והעולם יעזרנו, רבותיי, אני רוצה לסיים את דבר אחד. עוד פעם, פורים מתקרב, כבר יום חמישי הבא, תראו ככה זמן רץ. יום חמישי הבא. מעון זכר למחצית השקל. אני ביקשתי מכל אחד שיעשה מאמץ, גם על עצמו, גם בני ביתו, חבריו, מכריו, ידידה, בעבודה, לבקש מכל אחד, רבותיי, 30 שקלים לראש, לכל ראש, הוא, אשתו, בניו, בנותיו, גם אישה בהיריון, כתוב בפוסקים שייתן גם על זה שבתוך הבטן, זה מציל מצרות צרורות, דרו לכם. מגרוש וחצי אתה מציל את הילד שלך ואת המשפחה שלך. דבר גדול ועצום שכל אחד יעשה. דבר שני, זה מעות לאביונים. רבותיי, אנחנו כל שנה עושים כסף מהציבור לחלק לעניים ביום פורים. אתה נותן, ממנה אותי שליח שביום פורים אני אתן את זה. אנחנו מחלקים את זה משפחות שיש להם קשיים, ואנחנו מכירים אותם מקרוב אנשים בישנים שלא יפנו לציבור. ואלינו זה בשקט, בשושו, הם מקבלים את זה, ואף אחד לא יודע, גם זה מתן בסתר בשבילך. ותמיד אני אומר, כתוב בפוסקים, אפשר לתת מתנות לאביונים, פשוט, שווה פרוטה, אז נתת חצי שקל לכל אביון, חצי שקל לזה, לזה יצאת, אבל יש את המצווה המהודרת, וכתוב בהלכה שיש מצווה להיעדר מתנות אביונים יותר מאשר במשלוח מנות. כי זה דומה לשכינה, כך כתב הרמב״ם, להיות משמח לב אביונים, לב עניים, לב אלמנות, זה דומה לשכינה. ולכן, רבותיי, כתבו הפוסקים שייתן דמי סעודה. פלאפל ושתייה, נגיד 25-30 שקל לאביון. כל אחד צריך לתת מתנות לאביון. משלוח מנות איש לרעהו, שתי מנות בשר או דגים או בשר ויין, לא משנה, לאיש אחד. אני צריך לשלוח לאיש אחד, אשתי לאישה אחת, בניי, בנותיי, כל אחד לחבר שלהם לאחד, ומתנות לאביונים, שתי מתנות. לשני אביונים, בכל אביון מתנה אחת. דהיינו, כל אחד מאיתנו צריך לתת לשני אביונים. דהיינו, נגיד, כל אחד נותן 50 שקלים. עליי 50 שקלים, לשני אביונים. על אשתי 50 שקלים, שני אביונים. על הילדים, וכן על זה הדרך, וזה דבר גדול ועצום. ומי שזוכה לזה, אשרה ואשר חלקו, שצדקה תציל ממוות ממש, כמו שאומרת מסכת שבת. אז כל אחד יתאמץ וידע ששכרו איתו ופעולתו לפניו. מה עוד רציתי לומר? טוב. לא לשכוח רבותיי, גם העניין של הערוץ שלנו, שכל אחד יכול להיכנס אליו, אני מדבר לכולם, ולידע את האחרים, וגם אלה שירשמו למי שכבר מחזיק ביד שלו את הטלפונים האלה, שירשמו להיכנס אל האתר שלנו דרך הטלפון, לקבוצה הזאת שמקבלים סרטונים, נו לכם רבותיי, זה דברים שגורמים לאנשים לחזור בתשובה, להשתנות. אני מבין כמה אנשים אומרים לי, הרב, אני השתניתי לגמרי, התחלתי לשמור שבת מסרטון אחד. אתה לא מבין לאן זה פוגע. יש לך זכות שנייה אחת, אתה מעביר למישהו ואתה לא יודע לאן זה מגיע. יש בחוי בעזרנו שיזכה לגאולה שלמה, אמן, כן יהי רצון.